ממשיכה הגמרא ואומרת, ואם ברזל הוא, יש אחד שהיצרה שלו יותר חזק, ועדיין גם ההצעה הזאת לא עוזרת. יש כתוב בגמרא מסכת סוכה דף בסוף עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול עמנו. מה הכוונה? דרך הפשט מסביר הרב דסלר, שמהשמיים נתנו העולם הזה עולם המלחמה, או רובים מול רובים, או טנקים מול טנקים. אז אם אחד הוא טנק, אז שמים גם נגדו טנק. אם אחד הוא רק רובה, אז שמים גם נגדו רק רובה. אבל ברשש מבואר, שהעניין על פיסוד, אמרנו שהנשמה של האדם זה אור אלוקי קדוש מאוד, והיצר הטוב והיצר רק מלווים מוחד משלב את הנשמה. אומר, אם יש לו רק נפש, גם היצרים יש להם רק נפש. אם יש לו גם רוח, גם כן הלאה. ואומר פה הסטייפולר, בספר קראין לדיגרטה, במהדורה החדשה זה כך, על סימן היסוד גדול, שני דברים גדולים. האחד, כשאנחנו אומרים, כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו, אז אם אחד רואה שיש לו יצרה יותר חזק מאחרים, זה רק הוא יכול לדעת, אי אפשר לדעת אחד על השני. אז, שידע שיש לו נשמה יותר גבוהה, ואם הוא יצא יותר חזק, הוא יגיע להישגים יותר גדולים מכולם. אבל עוד דבר גדול הוא אומר, זה לא רק שהיצר יותר גדול, יש לפעמים מצבים מסובכים, יש אחד, הורים לא מרשים לו בבית ללמוד בין הזמנים, יש אחד, יש איזה שכן שמשגע לו את השכל, יש כל אחד בישיבה, המגיד שהוא פוגע בו, יש אחד, שמו אותו עם חברי חדר שלא נותנים לו מנוחה, הוא לא נרדם בלילות, כל מיני מצבים מסובכים, והדוגמאות שנקטתי הן קלות, יש מה שבמהלך השנים שמעתי, יש מצבים מסובכים פי מאה, אחד יש לו בעיה בריאותית, הוא מצטנן בקלות, אז הוא כל מה לומד, הפסקה, לומד, הפסקה, צריך לשכב פה שם, כל אחד והבעיות שלו. אומר הסטייפלר, גם על זה, זה סימן לנשמה יותר גבוהה. היצרו הגדול לא חייב לו דווקא בפיתויים, זה חייב לו גם בסיבוכים. אם יש לך סיבוכים יותר גדולים, סימן שיש לו נשמה יותר גבוהה. חזוני שמר למקורבים, אין לאנשים מושג איזה קשיים שהוא עבר מכל מיני סוגים. הוא היה אדם חולני מאוד, סבל איסורים, יש מכתב ממנו כותב, כל מה שהוא מעיין זה מתוך הבלגה על איסורים.